הדגל שלך הוא אדום או כחול ולבן? הדגל שלי, קודם כל, שאלה מה דגל מייצג. אני מסכים בכלל עם מה שישאו ליבוביץ' אמר על דגלים. שדגל זה לא יותר מאשר סמרטוט מבת שמתנוסס על קצה של... איזה מהסמרטוטים מייצג אותך יותר? אדום. האדום לפני הכחול לבן. האדום. האדום הוא הדגל הבלעדי שלי. ואם, ובקונטקסטים, בהקשרים שונים, אני תמיד אניף את הדגל של המדוכה.